כבר הנה, כמעט עתיק. טוב, עכשיו בוא נקשיב. אני אומר כזה דבר. המערה נמצאת בתוכך בלב, בסדר? המערה פה בלב, עכשיו תקשיב. אתה צריך להסתכל במערה, אבל שאתה אומר שכאילו המערה מדברת אליך בכלל, שאתה אמיתי והוא מדבר אליך. עכשיו, אם אתה תגיע למצב שאתה מול עצמך, שמחברים אותך לפוליגרף, שאתה יודע מי אחראי לפוליגרף? אתה. ואתה יכול להגיד לעצמך, אני בלב שלם אומר, לא אכפת לי שידפקו אותי. בלב שלם. כנראה זה בלב שלם שלך. זאת אומרת, שגם אם הפוליגרף יגיד שזה נכון, אם זה לא לב שלם שלך, זה לא יעבוד. אתה מבין? אני מבין. אם אתה תצליח. אתה לא יודע איך לעשות את זה. אני אמרתי שאתה יודע? לא. מה אמרנו? אם. אם. האם זה לא טוב? זה לא מספיק. אולי זה טוב, אתה לא יודע. אה, גם. תקשיב. מהכלה. אם אתה תצליח לעמוד מול המראה, תגיד, לא אכפת לי שידפקו אותי בלב שלם, ממילא השתחרר אותה מהצורך לסמוך. ואז לא אכפת לך שבקדו לך באמון. אז פתרנו מלא בעיות בו זמנית. עד כאן זה הגיוני לך? כן, אבל זה אם. נכון, אם. עכשיו רגע, אבל יש גם אם הפוך. ואם לא תצליח לעמוד מול המראה ולהגיד לא אכפת לי שידפקו אותי, אם לא תצליח להגיד את זה, מה יקרה? אתה לעולם. לא ישתחרר מזה, לא? לא תצא מזה, כי אתה תמיד תגיד אולי ידפקו אותי, אולי ידפקו אותי, אולי ידפקו אותי. זה, יש, בדיוק כמו שאמרנו קודם, אם תצליח לפתור את השורש, הסתדרת, ואם לא, לא הסתדרת, אין פתרון. זאת אומרת, זה רק אני צריך לפתור את זה, לא שאני מבין לך. לא, הוא צריך לפתור את זה, לתת לך את הפתרון, ואז לפתור, ואז אתה צריך לפתור אותו בכל מקרה. מה זה קשור אליו? אם זה לא קשור אליו, למה שאלת אם אתה צריך לפתור? ברור שאתה צריך לפתור, מי צריך לפתור? לא, אבל איך אני צריך לפתור? ברור שאני צריך לפתור. אתה אמרת מה, אני צריך לפתור. לא, אני צריך לפתור, זאת אומרת, כאילו, תגידי משהו כדי איך אני צריך. נכון, נכון, נכון. על ידי שאנחנו קודם כל על ידי שקודם כל אנחנו מבינים את הדבר. קודם כל אנחנו מנסים להבין, ויכול להיות... אני לא יודעת איך אני פותר. יש בשורה רעה. אני אמרה בלב שלם. תקשיב, יש בשורה רעה. בשורה רעה? מה, לא מתאים לך בשורות רעות? אין לי מה חשוב. אין לך בעיות? שתקע מרגלם לך. אין לי בעיה. אין לי בעיה. טוב. שום בעיה? לא, יש לי בעיה. לא, כי הוא לא אכפת לי ממנה, אבל לפעמים שאני רואה... בסדר, בסדר, הבנו. בוא נתקדם. פלשבק. בוא נתקדם, יש לי בשורה רעה. יכול להיות שאין לזה פתרון. אבל יש לי גם בשורה רעה טובה, כי יכול להיות שיש לזה פתרון. יש לי בשורה עוד יותר טובה, יכול להיות שלא צריך פתרון. גם יכול להיות, לך תדע. אולי בכלל אין בעיה. לא אמרנו בהתחלה לבדוק אם... אני מדבר, אז איך אין בעיה? זה שאתה מדבר, זה אומר שיש בעיה? לא. יפה, אז אולי אתה מדבר ואין בעיה. אולי אתה שחקן בכלל, אולי אתה כאילו עובד עלינו. אולי בכלל אין לך שום בעיה, ואתה כאילו זה... בכלל אין לך בחיים לבוא להיות שחקן? אני קודם שאלתי אותך, אמרתי לך, תקשיב, אני קודם שאלתי אותך. קודם כל, נראה לי שאין לך מה לעשות בחיים, ואתה לבוא להיות שחקן. עכשיו תקשיב שנייה. אני קודם שאלתי אותך, אמרתי לך, ואם לא הייתה שום בעיה, היית מרוצה? אם לא היית לך שום בעיה בחיים, היית מרוצה, אומר לך... לא, הייתי מרוצה. סגור, לא היית משתעמם, לא... הייתי משתעמם, לא הייתי מחפש משהו. מחפש איזה בעיה. הייתי מחפש איזה בעיה. יפה, זאת אומרת שאתה מחפש בעיות. יש מצב ש... אז הנה, יש לך בעיה. עכשיו בוא ניגע לסכנים. לא, אתה מצרור, אין לי בעיה. לא מושא לעצמך, טוב, בוא נתקדם. מה אמרנו? אמרנו, איך אתה מגיע למצב שאתה עומד מול המראה, ואתה אומר, לא אכפת לי שידפקו אותי. איך אני עושה את זה? על ידי שעושים הפוך. מה הפוך? שואלים, למה אכפת לי שדופקים אותי? למה אכפת לי? אם אתה רוצה להיות מסוגל לעבוד מול המראה, נגיד, לא אכפת לי שדופקים אותי. זה לא אני מול המראה. לעמוד בלי מראה. מראה לא עוזר. לבד, בלי מראה. אוקיי? שאתה לא מכים, למה? כי אם זה מראה, אתה כאילו לא רציני. אתה אומר, הוא מה זה? צריך לדעת בלי מראה. רק אתה. עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני לא רוצה שידפקו אותי? את ההיפוך. מה אתה שואל? אתה שואל, למה שאני רוצה שידפקו אותי? נכון? לא. לא? עכשיו הפוך. במקום לשאול, למה שאני רוצה שידפקו אותי? תשאל הפוך. למה שאני לא רוצה שידפקו אותי? הפוך. כי זה מבאס או לא דופקים אותך? למה זה מבאס?
למה זה מבאס? מה, זה כיף? כי אני לא רוצה, כן, זה כיף, אולי זה כיף. אולי זה לא כיף ולא רע. אולי זה לא טוב ולא רע. אולי זה מאוד כיף. תראה, אתה מניח שזה רע. אז אתה אומר, זה פה... ולכן, כולם סובלים מחרדות. אתה רוצה להמשיך בחרדות או לצאת? לצאת. אז מה אכפת לך מכולם? אכפת לך מכולם? לא. או שאתה כאילו עושה... מה, אני לא אסבול בחרדות והם, כן, לא נעים. אתה תדאג לעצמך, אל תדאג לאחרים. הם סופנים סמויים, הם כאילו. ואני שמתי לב שאני שחקן ראשי פה בהצגה, אני רואה אף פה לא מדבר... אני שוכב כל הבמה. זה מסיבה אחרת, זה מסיבה. לא זכר אותה, אז אתה שכר אותה. זה מסיבה אחרת, תקשיב. לא, אני קשבתי לבדי קשור איפה זה, כנראה אמר, חכו יש פה איזה מישהו בא, עציתם על הכל זה מעלה. תקשיב, הנועה לא רשמת. עיתונאים. לא מחליפה מילה. עיתונאים. תקשיב, הנועל אומר, הנועל אומר, שבא בן אדם ראשון... אה, אבל תהנתי עם השיחה שלי בטעם, אני לא זאת, אני מקור ואני בא, אני חדש, אני מאוד שלומו, אני ש... תקשיב. אני יודע שתתנהל פה עניינים. הנועל אומר, שכשבא בן אדם חדש, בדרך כלל הוא מקבל את כל תשומת הלב. זה הנועל. אם תהיה בו מספיק בעמים... לא, זה הפרוצדורה, זאת הפרוצדורה. למה הם משעממים, אין להם כבר בעיות. יש לך בעיות? אין להם בעיות? יש להם הרבה פחות. כמה מפגשים אני צריך כדי להגיע לצד שלי, אני אשכח שלושה. שלושה? שלושה. שלושים אני אבוא לשאול. בוא נראה. השאלה שלושה בחזקת כמה? אני חצי שנה עם שלוש פעם בפעם בשבוע, אני משלם מסתפים קורצ'ר. כמה לא משלם? בלי להתייעש. כמה? בלי להתייעש, התייעשת אחרי חצי שנה. לא התייעשת, אני הופחתי כי אני רואה... אבל מה רבי להתייעש? דבר, אבל דיברת על זה באחד הבידאו. אני שמעתי מישהו שכל יום הלך למכולת, ראה אם שם איזה מוצר שהוא רוצה. אמר, התיישתי במכולת הזאת הולך למכולת אחרת. אמרתי לו, חצי שנה לקחה לחפש מכולת אחרת? מי אתה שואל אותי, אתם איך אחרי פעמיים, אמרו לך שאני אלך למקום אחר, מה חצי שנה לקחה להבין שאין שם פתרון? לא, לא, אני לא צריך שתענה לי, בוא נתקדם בסיפור. אוקיי, אתה לא רוצה שידפקו אותך. למה אתה לא רוצה שידפקו אותך? עכשיו תקשיב, פה אין שום אמונה. נכון, מה קראת בספר? הדבר היחיד שאין פה זה אמונה. כל השאר יש. אמונה אין. כאילו אין דבר כזה, מה? כאילו אין את התשובות האלה של מה, אתה לא מבין? לא, לא, לא מבין. הכל לא רוצה להבין. אני לא מבין כלום. אני חוצן, באתי לכדור הארץ חדש, ראיתי, שמעת, אמרת, אתה מתבייס מזה שדופקים אותך. אני מנסה להבין למה. למה אתה מתבייס מזה? אתה עכשיו במדבר, אני עובד מולך, אומר לך, תגיד לי, דופקים אותך, לכתוב לך? אתה אומר, לא, לא, למה לא טוב? אולי זה כן טוב. תקשיב, אני כבר אקדם אותך לפתרון. אתה אישית, לך, תלחק כולם. אתה באופן אינדיבידואלי פרטי. לך, מה זה מציק לך? האם זה מציק לך ומה זה מציק לך? מה זה מציק לי? מול עצמך. למה זה מציק לך? למה? למה? אני אגיד לך למה. כי זה קודם כל לא נעים שדופקים אותך, כי אני לא... למה זה לא נעים? למה זה לא נעים? כן. כי אתה לא רוצה את זה. אני לא אומר לא שאני לא רואה למה שיעשו לי את זה. למה שיעשו? כי ככה בא להם. סיבה מספיק טובה, לא? מה זה ככה בא להם? למה לא רגיש? אבל איך הוא אמר, אני חלק הספר פה ככה, אז יש מחיר לכל דבר בחיים. סבבה, מה מחיר? שאתה סובל מזה שאתה לא רוצה. נכון? אבל גם הוא ישלם מחיר. גם הוא, אבל גם אתה. יורידו לו אצבע ולך אצבע. יורידו לו עין ולך עין, זה עזר לך? לא עזר לי, אני עדיין סובר. אתה תהיה אגואיסט. מה זאת אומרת אגואיסט? לטפל לבעיות שלך, אל תדאג לבעיות של אחרים. אוקיי, בוא נפתור את הבעיות שלך. למה אתה סובל מזה שדופקים אותך? ועניתי לך עכשיו, לא? לא, לא הבנתי את התשובה. תקשיב, ענית לי, לא הבנתי את התשובה, אני מבקש שתחזור שנית. תראה, אתה בחור מהיר מחשבה, שאתה נותן תשובות, אתה ישר מבין. אני לא מבין, אתה שאלתי למה, לא הבנתי את זה למה. לא, לא, אני לא... דופקים אותך, אני לא יודע, אני לא יודע למה אותך. אז בוא נבדוק, מה זה לא יודע, מה כבר התרעשת? לא, אני חושב שאני לא יודע... כי אין לי איזה משהו ש... להגיד לך ש... מה לדוגמה, בוא נקדם, אז אני בוא נקדם אותך. תקדם. למה שדופקים אותך אתה לא רוצה את זה? כי אתה חושב שזה מאוד רע. אתה אומר, לא ייתכן שידפקו אותי, אלא אני אלוהים סמוי. אלוהים סמוי. אני? אלוהים סמוי. Okay. הרי באיזה זכות מישהו דופק אותי פה? מה זאת אומרת? זה עולם שלי, שטח שלי, מה הוא פורץ לי לשטח? עכשיו, אם היית חושב שאתה תייר, ואתה בכלל לא בטוח שאתה פועל פה נכון, תגיד עכשיו אתה הולך בסין, דוגמה, ואתה נכנס לאיזה מסעדה, לא בסין, אתה נכנס למסעדת חוצנים, סין אתה עוד...
חוצנים. חייזרים, חייזרים. אה, חוצנים. תקשיב, חייזרים באו לכדור הארץ בתחום מסעדה. נכנסת למסעדה, אתה הראשון שנכנס. עכשיו, אתה מתחיל לאכול, אם פתאום, באמצע הסעודה, מישהו בא שופך עליך מים. עכשיו אתה אומר, יכול להיות שעשיתי משהו לא טוב, אני צריך להגיד תודה שלא ירו בי. נכון? כי אתה לא יודע אם אני טוב או לא טוב, אתה אומר, לך תדע. אבל אם החוצנים באים אליך הביתה ושופכים עליך מים, אתה אומר, רגע, הם באו אליי. נכון? זאת אומרת, שאם אתה חושב שאתה אלוהים, אתה אומר, מה פתאום פה עושים נגד רצוני? באיזה זכות? מה זאת אומרת שזה נגד רצוני? אבל אם אתה מבין שאתה בסך הכל תייר, טוריסט, ככה, בא, הולך, אתה אומר, לך תדע מה עשיתי, מה לא עשיתי, אולי זה יותר טוב שזה ככה אפילו. כאילו לך בראש יש מחשבה שאומרת, אוי ואבוי אם אני ארצה משהו ויקרה הפוך, אוי ואבוי. ממש ככה, מה שאתה אומר. נכון. נשבע לך שזה ממש ככה. זה ממש ככה. ולכן קודם אתה... זה ככה, זה אצלי בצורה דרסטית, אני אומר לך. נגלה לך סוד. זה כאילו, סתם, סליחה שאני תודה. אתה יודע מה? סליחה שאני תודה. יש לי שתי ילדים שהם לאמא שלהם, היא יודעת שאוי ואבוי אם אני אשמע את משהו שהוא... ככה, זז ימינה או שמאלה, יודעת שזה ייגמר העולם. אבל המשמעות הפנימית... תאמין, זה כאילו מתאר לי את זה בצורה... המשמעות הפנימית זה שאתה לא מתאים לך, שאתה תרצה משהו ויקרה הפוך. לא מסתובב לך. אני אומר לעצמי, למה אני צריך את זה? אני איזה יקרה, שיהיה... מה אתה רוצה שאני אעשה? אני אנסה לדבר עם עצמי. יפה, עכשיו תעצור. זה לא עוזר לי. תעצור. אתה, בראש שלך, חינכו אותך מגיל אפס. אף אחד לא חינך אותי ככה. אתה, מגיל אפס, לא חינכו אותך, ולכן זה מה שקרה. שאני אסביר לך מה לא חינכו אותך. אותך לא חינכו. חינכו או לא חינכו, מה אתה רוצה? שלא חינכו או שלא חינכו? לא חינכו. את החיים. את השפה, אתה דובר. החיים חינכו אותך? אוקיי, אותך, מגיל אפס, החיים חינכו אותך. אם ההורים שלך חינכים אותך יותר גרוע, לך תדע. אני בטוח שזה. למזלך, אתה בטוח? לא בטוח. לפי מה שהבאתי הראייה שלי, נראה לי שכן. אולי. לא בטוח. תקשיב, אותך החיים חינכו שכשאתה רוצה משהו, אז הדבר הכי חשוב בעולם זה מה שאתה רוצה. יפה. והכניסו לך לראש שאם אתה רוצה, אתה צריך להשיג. ואם יש לך מטרות, אתה חייב להגשים אותן. ותבדוק מה הכי חשוב לך. כאילו כל היום שטפו לך את המוח שאתה אלוהים. עד כדי כך שהיה מישהו, כתב ספר להיות אלוהים, ועוד חשבת שלמה תהיה אלוהים. אתה מבין כאילו, אז אתה, מה, אני אלוהים? אז הגעתי לפה, חשבתי להיות אלוהים. נכון. אני לא רוצה להיות אלוהים. נכון, אני רוצה להיות אלוהים. אז אני חייב לראות מה הולך פה. נכון. יש נכירות טוב. נכון. עכשיו, מה שקורה זה שאתה, כל הצרות מתחילות, מה זה פגיעה באגו? שאני רציתי ואני הפוך. זה הפגיעה באגו הכי בסיסית. באיזה זכות הוא חדר למרחב המחיה שלי? אני רציתי...